שלום, תפארת ישראל ד' אמנם, נכון? דיבור המתחיל אמנם. לא? ולפיכך כל מצוות לא תעשה, מחויבים בהם אנשים גם כן. למה? כמו אנשים, אף כי מדרגתם חומרי. האישה היא חומרית. מה בראש היא חומרית? הרי בצלם אלוקים, יש לה שמה אלוקית, אז מה פירוש היא חומרית? זה לא חומר במובן עץ או אבן, כי עץ ואבן גם האדם יש לו גוף חומרי. אדם יש לו גוף חומרי ונשמה. גם האישה יש לה גוף חומרי ונשמה. בצלם אלוקים ברא את האדם. תשובה, זה חומרי במובן של השפה אריסטוטלית, חומר בניגוד לצורה. הצורה מטביעה צורה בחומר. למשל אני אומר, או המפקד, אני מפקד של מחלקה טובה, זה חומר אנושי טוב, נוכל לעשות מהם לוחמים. מה הכוונה חומר אנושי טוב? הם מסוגלים לקלוט. החומר קולט את הצורה. אם אין חומר, אין במה להטביע את הצורה. או התלמיד הזה יכול להיות בישיבה? לא, הוא חרש אילם, הוא עיוור, הוא חולה. אז הוא לא חומר מתאים. אז האיש הוא צורני, האישה היא חומרית. זה מבואר בסידור עולת ראייה שלא עשה לי אישה, שעשה לי כרצונו. אפשר לומר במילים אחרות, האיש הוא פועל, האישה היא נפעלת. פועל זה יותר חשוב מנפעל. Okay? המורה פועל, התלמיד נפעל. אבל זה לא מדויק. אברהם אבינו פועל, ובסוכות הרב ציודה, יצחק אבינו נפעל. הוא נפעל על ידי ריבונו של עולם, הוא נפעל. כל השאלה על ידי מה אתה נפעל, גם השאלה מה אתה פועל. אז יש צד שהפועל הוא יותר גדול, יש צד הנפעל הוא יותר גדול. אז האיש הוא פועל, אז הוא מודה מאוד לקדוש ברוך הוא, כתוב בסידור לתוריה, שהוא פועל, שהוא צורני, ושהוא לא אישה, שהיא נפעלת. ואישה מודה שהיא כרצון השם. כי מי שפועל, פועל ככה, פועל ככה. או כן פועל או לא פועל, פועל טוב, פועל לא נכון. אבל אישה היא נפעלת. יש לה טבע טוב. לכן היא כרצון השם. האיש הוא לא כל כך, תמיד כרצון השם. האישה היא כרצון השם, היא כמו שהיא נפעלת על ידי השם. זה גם מוסבר על ידי המהר"ל, בדרוש על התורה. דיבור המתחיל, ויהי בחודש השלישי.
שכתוב בגמרא ברכות, נשים במה זוכות? הרי הן לא מצוות על לימוד תורה. אומרת הגמרא, בהתנויה הן מביאות את בעליהן ללמוד לבית המדרש, ומחכות אותם מבית המדרש, ומביאות את הילדים לתלמוד תורה וכו'. שנאמר, הזנה דמרתי, בנות בוטחות, נשים, שעננות, בנות בוטחות. מסביר המהר"ל, אין הכוונה שטכנית היא מביאה את הילד ומחכה לבעל, מביאה את הבעל ויודע ללכת לבד, אלא היא יוצרת בבית אווירה כזאת שהבעל אוהב ללמוד, שמח ללמוד, חוזר, הילד אוהב ללמוד. בנות בוטחות שעננות, אומר המהר"ל, זה בטבע שלהם. שענן, זה נוסח עמל. כי הוא אומר, כי הנוטה לדבר, בנקל ישיגהו. אם יש לי כישרון למוזיקה, בקלות, אני יודע לנגן. אם אין לי כישרון, צריך לעמול קשה. יש לה נטייה. בוטחות, כמו שאומרים, הבחור הזה, בחור מבטיח, הוא יצא. שעננות, לא עוד סיסה ויצחיק, אלא זה. הנוטה אל הדבר, בנקל ישיגהו. החומר, הוא כבר עם מה שהוא. מה שכן, הצורה שצריכה להטביע. טוב, הסברנו, בגלל שהוא אומר המילה האישה חומרית. כמובן, יש גם חסרונות בזה. יש מעלות, יש חסרונות. יש מעלות לצורה, יש מעלות לחומר. לכן, מי שלא נשוי, איש או אישה, הוא חצי בן אדם. אם הוא נשוי, הוא בן אדם שלם. כמו שכתוב, זכר הוא נקבה ברעם, צדיק אלוקים. צדיק אלוקים השלם, זה זכר הוא נקבה יחד. אז האישה היא חומרית. היא לא זקוקה למצוות עשה. כי זה טבעי. האיש הוא מקיים מצוות עשה כדי להגיע להשלמתו. הוא חייב לפעול. הוא פועל. עוד מצווה, עוד מצווה, עוד מצווה. אבל האישה היא כבר שלמה. לכן היא לא זקוקה למצוות עשה. אז למה היא זקוקה למצוות לא תעשה? גם דבר שלם יכול להתקלקל. הכל יכול להתקלקל. צריך לא לרדם בשמירה. לכן היא זקוקה למצוות לא תעשה כדי לקלקל, לא לקלקל מה שיש בה. אבל היא לא זקוקה למצוות עשה כדי לבנות מה שאין בה, כי יש בה. לפיכך כל מצוות לא תעשה מחויבות, מחויבים בהם אנשים גם כן, כמו אנשים, אף כי מדרגתם חומרי, כי מצוות לא תעשה, מצד החומר גם כן. ובדבר זה הרחנו במקום אחר. כלומר, גם השולחן הזה, שהוא חומרי, השולחן הפשוט, צריך לא תעשה, לא להרוס את השולחן. אבל אתה לא צריך להוסיף. קניתי שולחן, אדוני הנגר, מה אני צריך לעשות לשולחן כדי שיהיה תקין? שום דבר, הוא מוכן, זה נגמר. אבל יש דבר, אני קונה ארון, זה להרכבה, תבריק פה, תבריק שם. קניתי מחשב, הוא לא פועל. מה הוא לא פועל? לא, אני יושב מולו כבר שעה, הוא לא פועל. לא, אתה צריך ללמוד, ללחוץ. זה, אחרת הוא לא יוצא, זה נכון. אבל השולחן הוא מוכן. אבל אפשר להרוס אותו. אז האישה היא מוכנה, אבל אפשר להרוס. לכן שר מצוות לא תעשה.
אבל היא בנות, היא לא זקוקה. זה בטבע. כי הנוטה אל הדבר, בנקל, ישיגה באופן טבעי. נכון. כי מצוות לא תעשה, מי לא זה. ואילו מצוות תעשה, שהזמן גרמה, פטורים מהם אנשים, כי מצוות תעשה, המצווה היא מצד הצורה. מטביעים צורה על האדם וידי המצוות. כי הצורה היא שלמות האדם. האדם לא נברא שלם. הוא נברא בכוח, הוא לא נברא בפועל. הוא יוצא מן הכוח אל הפועל לידי המצוות. אבל אישה היא נבראה שלמה. בשלמתו של האדם מצוות מצד. טוב, הוא לא הסביר פה למה מצוות עשה שהזמן גרמה נשים חייבות. ולמה המצוות שעשה שלא הזמן גרמה, פטורות, חייבות. הוא לא הסביר. יש לומר שמצוות עשה שלא הזמן גרמה היא מצווה תמידית. זאת אומרת, היא אופפת את האדם בכל המצבים, ולכן זה מין דבר שגם אישה חייבת. אמרנו, השולחן לא צריך שום דבר, זה לא מדויק. צריך לנגב אותו, חטו ירס, תשאיר מים, וזה. צריך לנגב, צריך. לא מספיק לשמור. צריך לעשות פעולות, לנגב אבק וכן הלאה. חטו, הוא יתקלקל. את האוטו צריך לתפעול, תפעול תמידי. אבל מצוות עשה שהזמן גרמה שצריך השתלמות בפסח, השתלמות כזאת, פסח השתלמות כזאת, ובפורים כזה, ובוקר ולילה וזה, זה היא לא צריכה, כי היא שלמה. אבל התפעול התמידי של מצוות עשה, צריך כל הזמן, צריך. אחרת, זה גם עלול לגרום שחיקה. טוב, אם כן, הסברנו כאן למה נשים פטורות ממצוות תעשה ולא מצוות לא תעשה, על פי הכלל הגדול של המהר"ל בפרק הזה, שהלא תעשה זה לשמור שלא יתקלקל, עשה זה לטפס, לא תעשה מצד החומר, תעשה מצד הצורה, ואישה היא חומרית והיא לא צורנית, לכן אין בעיה. סידור עול התרייה, חלק א', עול התרייה א'. בשיחות הרב ציודה, איש ואישה, הוא נותן הסבר נוסף על שלא עשה לי אישה, אבל כרגע אנחנו בהסבר הזה. וכן, ההסבר הזה שלא עשה לי אישה. הנשמות בגורל חייהן, עמוד עין א', מחולקות הן לפועלות ולנפעלות. פועלות צורה, נפעלות חומר. לא רושמות את החיים, מפעילים רושם, מטביעים חותמם. לא רושמות את החיים ואת הבעיית מכל, מחמניהם ולנרשמות מהם. וזהו ההבדל העצמי שיש בנפש האיש, החוקק, הכובש, המדביר, ובנפש האישה, הנרשמת, הנפעלת, הנחקקת והנכבשת, והמתדברת, דבר, דבר זה מנהיג, דבר. נדבר, מתדבר זה מונהג, בנהגתו של האיש. במסכת קידושין, דף, לא זוכר, בית עמוד בית, אישה אין דרכה לכבוש. לא רק במלחמה, אלא בכלל. רק לא. וכמה מידות עליונות וטובות, וכמה עושר ומרחב יש בחלק הטוב הזה של האישה, של היות הנשמה, לא של האיש,
שלהיות, שלא עשה נשתה, שלהיות הנשמה, נשמת איש פועל, יוצר, מחדש, מרחיב פעלים וגיונים, שאיפות ומעשים על פי עצמיותו הפנימית במרחיב קדושתו, הנעלה מנפש האישה, הנחשבת כחומר, חומר לגבי צורה. לעומת נשמת האיש הצורתית, ורבה היא ההודעה המחויבת ליוצר הנשמה מכל איש ואיש שלא עשה נשמה. ויש נשים אומרות שעשה נכרצונו. עם כל היתרון של האיש, הפועל והרושם את רשמי השפעתו ומפעלותיו בחיים ובעולם, הנה יש לעומת זה גם כן יתרון לאישה הנפעלת, שהיא עשויה בתכונה כזאת של קבלת רשמים, בזה שהפעולות והתעוררות המעשה, התעוררויות המעשה העצמיות, יירשם אדם מידם בצמצום של כוחו החומרי ורוחני. אם אדם הוא פועל, הוא פועל, הוא פועל, הוא מצמצם את, הוא, בתוך העני, ויוכל לפעמים לסור על ידי זה מהמגמה העליות, אלוקית, העליונה. כן, אני עושה, אני פועל, אני רושם, אני מחדש, אני עושה מה שאני רוצה, אני ממציא דברים. אני עלול לסור מהדרך הנכונה. מה שאין כן התרונה הנפעלת של האישה, כשהיא ישרה, כמובן, היא עלולה, עלולה זה עשויה, להירשם ולהיפעל מתכונת השפע של המעשה אשר עשה אלוהים, טבעי, אלוקי. סגנון הרב ציודה, האיש יותר אנושי, תכונות אנושיות, האישה יותר אלוקית, היא יותר כפי שעשה אותה אלוהים. תכונה, שפע המעשה אשר עשה אלוהים, תכונה ישרה, כאשר עשה את האדם ואת העולם, את תוכן החומרי והרוחני שבהוויה, ישר, אשר עשה את האדם ואת העולם, ישר, האישה היא ישרה. מכוון הרצונו העליון הפשוט וישר. ועל כן, מברך את האישה, היא האישה בהודעה על חלקה הטוב, שעשה אני כרצונו. הבנו את זה. זה כדי לסלק את החומרי, כאילו היא... חומרי רק רושבת לאכול ודברים כאלה. טוב, נחזור למערל. ולא יהיה לך ספק כי מספר ימות החמה שם שסה מתייחסים מספר ימי אל החמה כפי מה שהוא. וכן מה שמספר עברי אדם הם רמח מתייחסים מספר עברם של אדם כפי מה שהוא אדם, ואין בזה ספק. כלומר, כל מה שהסברתי לך עד עכשיו, למה יש רמח, מאמר חז"ל, ברוך אתה אדוני אלוהינו, הכל ימינו. למה יש רמח עשה כנגד רמח עבריו? למה יש שסה לא תעשה, שסה ימות החמה? אל תחשוב שזה דרושים. אבל בשביל, דרושים זה חלק מהתורה. פשט, דרש, רמז, סוד. מה זה דרוש? זה רעיון אמיתי שנאמר, שמקושר לדבר אמיתי, אבל הקשר הוא קשר לא מהותי. כאילו אני אומר, יש אדם, הוא לומד נסתר, זה עמוק, אבל הוא בעל גאווה. השם לא מתעניין בו, כי הוא בעל גאווה, כמו שכתוב. אם יסתר איש במסתרים, ואני לא הראינו. אם יסתר איש במסתרים, לומד נסתר, ואני, הוא אומר אני, לא הראינו. לא רוצה לראות אותו. זה לא הפשט של הפסוק. אבל הרעיון הוא אמיתי, וגם הפסוק אמיתי. אבל הקשר הוא לא שייך. איך קוראים לזה? אומרים חז"ל, מחזיק מפתחות. שיש לו מפתח קטן, הוא לא רוצה לאבד, שם שרשרת גדולה. המחזיק מפתחות הוא אמיתי. יש מחזיק מפתחות, כתוב מחזיק מפתחות, ירושלים, עיר הקודש וזה. ויש מפתח. אבל מה זה קשור ירושלים, עיר הקודש, יש במפתח?
אלא מה, מה, זה מבטיח קטן, אני אלך לאיבוד, אז אני קושר. הרמב"ם, המהר"ל, לכל אורך הקו, כל הספרים, דרשות חז"ל, זה קשר מהותי. זה לא קשר מקרי. דוגמה, אסור, אם אתה שומע לשון הרע, אל תקשיב. תשים אצבעות באוזניים, כמו שכתוב. כי תצא למלחמה, יתד יהיה לך על אזניך וכיסית את צועתיך. יתד, אצבעות, משופעות כמו יתד. על אזניך, אוזניך, אזניך זה תיק. אזניך, כיסית את צועתיך. זה דרוש. ודאי, ודאי אסור לשמוע לשון הרע. אבל מה זה קשור לחייל שיש לו יתד בתיק כדי לחזות את הצועה? המהר"ל זה קשור. מה לי צועה מהגוף? מה לי צועה דיבור אסור? זה צועה, זה צועה. מה לי אוזניך, מה לי אזניך, מה לי יתד, מה לי אצבע, היתד הוא אצבע, אצבע, וזה. יש קשר עצמי. ככה תמיד המהר"ל אומר. אותו דבר כאן, זה לא דרוש, רמח רמח, שסע שסע. זה אין ספק, הוא אומר לך, שלא יהיה לך ספק. מספר יומות החמה שהם שסע מתייחסים, מספר ימי אל החמה כפי מה שהוא. כלומר, השמש היא 366, ולכן זה הסדר של השמש. אז כשאני אומר 366, אני אומר סדר. זה, השמש זה הסדר הכי מופלא שבהוויה. מחמם, מקרר, ימים, לילות. עונות, השנה וכולו. אותו דבר. מספר עברי האדם הם רמח. מתייחסים מספר עברי האדם כמי שהוא אדם, ואין בזה ספק. כפי מה שהוא אדם. זה מהות האדם הרמח, עברי. ומהות האדם, רמח איברים, רמח מצוות עשה, ושסע לא תעשה, אלה דברים מהותיים. זה לא מקרה, ובמקרה יצא אותו מספר. הוא כבר אמרנו, כי אלו שניים, השמש והאדם, הם ביותר עליון בעולם הזה. השמש זה הסדר הטבעי, האדם זה הסדר הרוחני. אלה שניים, הם ביותר עליון בעולם הזה. והם בלבד נחשבים מלאכים ומושלים בעולם. השמש מושל בעולם הפיזיקלי, והאדם מושל בעולם הרוחני. הם דומים, שני מלאכים. השמש הוא מושל, הוא מלך, ושומר הסדר שלו ישתנה, כמו שהוא עניין המלך. בשביל זה יש מלך, שלא יהיה הפקרות וירצחו אחד את השני. הווי מתפלל לשלומה של מלכות, שאם אני מוראה איש את ראו, חיים בלעו. הוא שומר על הסדר. והשמש שומר על הסדר. כמו שאמרנו, יום ולילה, חום וכו'. אם השמש תשתבש, כל כדור הארץ יורד לטמיון. עוד מיליון שנה אמור לקרות, עוד מיליארד שנה אמור לקרות, עד אז נראה מה לעשות. ואדם גם כן מלך, המשלים את העם. הוא מוסיף לעם. מעלה, מרומם אותו, מסגב אותו. כך אדם משלים את המציאות. טוב, זה סיכום. נא, טוב, כבר ראינו את זה. טוב, רגע, זה סיכום לקחת מה שהוא רוצה לומר עכשיו. אמנם אשר הוא עוד יותר עליון. מן האדם ומן השם. אשר בה מלאכים ימלוכו. היא התורה. והיא מלאכים ימלוכו. השמש, מלך אחד, האדם, מלך שני, מולכים בזכות התורה,
שהיא עוד יותר עליון בעולם, ובה מלאכים ימלוך. התורה היא אור אלוקי שמחיה את ההוויה, ובזכותו השמש פועלת, האדם פועל, הכל פועל. לפיכך, התורה מתייחסת אל אלו שני מיני מלאכים, שמש ואדם. לא תעשה ועשה. השמש זה לא תעשה, האדם עשה, והתורה כוללת גם זה וגם זה. אשר האחד עניינו בלתי יציאה מן הסדר במדרגת לא תעשה, והשני היא עניין השלמות, להשתלם, להתעלות, שהוא משלים המציאות במצוות עשה. כי דבר זה ראוי לתורה שיהיה בה מצוות לא תעשה, אשר שומרים את הסדר שלא יהיה עובר החוק, החוק, הסדר, להרוס. אל תהרוס את האדם, אל תהרוס את העולם, אל תהרוס את ההוויה. מדרש מובא מסילת ישרים פרק א', בראתי עולם יפה יפה, נותן את זה, אל תהרסו אותו. האנשים שעוסקים באיכות הסביבה אוהבים להביא את הפסוק הזה. הפסוק הזה לא מדבר על הסדר הביולוגי, אלא על הסדר הרוחני. אבל גם ביולוגי, ודאי גם. ודאי שגם אסור להרוס את כדור הארץ. אבל הוא מדבר על השלמות היותר גדולה. כי דבר זה ראוי לתורה, נכון. כמו שראוי למלך, שהוא שומר העם שלא יצא מן הסדר. וגם יש בה מצוות עשה בתורה. המשלימים את העם, כמו שהמלך, שהוא השלמת כל התורה, שהוא היא ההדרכה האלוקית בעולם, האור האלוקי בעולם, התקדמה לעולם. יש לה גם עשה, גם לא תעשה. ואלו שני דברים מתייחסים אל החומר ובצורה. התורה מטפלת בחומר ובצורה. והדברים ברורים כשמש, למי שמבין. זאת אומרת, זה מושגים קצת כלליים, מי שמבין זה מושגים הכלליים. אני לא צריך להסביר, לא. מי שלא מבין, זה לא הנושא, אי אפשר לחרוב. ורחנו במקום אחר, בפירוש זה שהתורה כוללת את שניהם. כלל הדבר, כי השם יתברך נתן לאדם התורה, שהיא לאדם המעלה היותר עליונה שהיא בעולם. אם שיהיה בו המעלה היותר עליונה שלו יסור מן השון נברא עליו, מצוות לא תעשה, זה לא סתם פקודות שנתן הקדוש ברוך הוא כדי שיהיה פה משמעת, אלא זה שמירת הסדר, שמירת הטבע. אתה עושה עבירה, אתה לא טבעי, אתה לא נורמלי, לא סתם. למה אסור להתחתן איש עם איש? מה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה? אבל זה לא נורמלי. זה יציאה מן הסדר. שלא יסור מן אשר נברא עליו אל הרע ואל הפחיתות. ואם שיקנה השלמות יותר עליון, אלה מצוות עשה. ובמדרש, סוגריים, זוהר הקדוש, הוא קורא לזוהר מדרש. כי הוא לא רוצה לומר כתוב הזוהר, כתוב הזוהר. תמיד סתרי תורה צריכים להיות נסתרים. לכן הרבה פעמים גדולי עולם כשמצטטים את הזוהר אומרים, חז"ל אמרו במדרש כתוב, כי רמך מצוות עשה נתן השם יתברך לישראל נגד דבריו של אדם
וששא מצוות לא תעשה כנגד ששא גידים שבאדם. לכאורה זה לא כמו חז"ל. חז"ל אמרו רמח איברים וששא ימות השנה, רמח איברים וששא גידים. אז מה? זה שיטה אחרת, זה לא... מה זה? וגם המדרש הזה פירושו כך. זה אותו דבר. המדרש הזה פירושו כמו כל מה שאמרנו עד עכשיו. אין הבדל. רק הוא מתבטא בצורה אחרת. רק המדרש הזה נותן הכל באדם. במקום לומר, האדם צריך השתלמות מתמדת, והעולם והשמש זה שמירה על הסדר, הסדר העולמי, גם סדר האדם, גם האדם הוא שייך לעולם, אבל כל העולם צריך לשמור על הסדר. אם חוקי הטבע התבלבלו, הכל ייחס, אז הוא חוזר על האדם. האדם יש בו צעד של השתלמות וצעד של שמירה על הסדר. זה אומר הזוהר. וקודם אמרנו, האדם יש לו צעד של השתלמות, והעולם יש לו צעד של סדר. אבל האדם כמובן שייך לעולם. גם הוא צריך לשמור על סדר. גם על סדר גשמי. גם על סדר רוחני. אותו דבר. רק המדרש הזה נותן הכל באדם. אדם עולם, אדם אדם. שני צדדים באדם. האדם בתור אדם, האדם בחלק מן העולם. האדם בתור אדם צד כזה, האדם בתור אדם צד כזה. זה אותו דבר. זה לא מחלוק. אדם צריך לא להראות את הסדר של הגידים. פעמים כתוב שסה גידים, פעמים כתוב שסה עצמות. כי האדם יש בו דבר נבדל אלוקי, ודבר שהוא בלתי נבדל והוא הגוף. אדם מורכב משתיים, גוף ונשמה. גוף שהוא גופני, נשמה שהיא נבדלת מן הגוף. יצור מורכב. ביום הראשון, השם ברא מן העליונים, יום שני תחתונים, עליונים, תחתונים, ברא את האדם שיש לו מן העליונים ומן התחתונים, מן הנשמה ומן הגוף. האדם הוא מורכב. חומר וצורה, גוף ונשמה. נכון, הוא נבדל מבחינה מסוימת, כלומר, בגלל שהגוף הוא בצלם אלוקים, אז הוא צריך, אי אפשר לומר, זה הפקרות, אפשר לעשות מה שרוצים. כי לכאורה מחפת לי, זה גוף. מה, אוטו. מה מצוות התורה להחזקת אוטו? אין מצוות התורה, זה אוטו, זה מברזל, זה אותו דבר, אותו יהודי, אותו גוי. אבל הגוף של האדם לא. צריך לעשות ברית מילה וצריך לאכול כשר וכן הלאה. כי האדם הזה יש בו דבר נבדל אלוקי ודבר שהוא בלתי נבדל והוא הגוף. לפיכך אמר שנתן רמח מצוות עשה המשלימים את האדם נגד איבריו של האדם כי איברים הם צורתו, שצורתו צלם אלוקים נבדל כמו שידבר למעלה. הצד הנבדל שבאדם מתגדל על ידי רמח מצוות עשה. הצד הנשמתי, העליון, הנשגב, הטהור וכו' וכו'. וגידי ונתן לו שזה מצוות לא תעשה נגד גידים שלו, שהגידים אינם צורתו של אדם. אבל נותנים קיום לגוף האדם, בלי גידים, וזה הכל מתפרק, האדם הוא נופל. ויש גידים, שרירים, תופסים.
או לפי הגרסה עצמות, בלי עצמות, גם נעשה קווץ'. אז יש שרירים מחזיקים את הכל. אם השרירים רפויים, הכל נופל. יש מחלות כאלה, נכון? ניוון שרירים, אז זה כזה. חכמה לאסלאם, נפול. אז זה נותן, הגידים, העצמות, הן מחזיקות את השלד. אבל זה לא מספיק, צריך אחר כך לעשות הרבה דברים טובים. אבל הם נותנים קיום לגוף האדם, עד שהוא מקוים מבלי שינוי. הם מסגרת פנימית, חזקה. ולפיכך, הם ששם מצוות לא תעשה, שלא יצא אדם מצד גופו, מצד הסדר הראוי, ואין זה שלמות האדם. אם יש עצם אחת, היא נשברת. יש גם מחלה רקחת, עצמות רכים, אז גם לא טוב. וגידים, אם גידים זה הכוונה שרירים, גם ניוון שרירים, אסון. זה מחזיק את הגוף. אז אותו דבר, ששם מצוות לא תעשה, זה הגידים, זה עצמות שמחזיקות את האדם. בין חילוק, בין רבי סמלאי, שכל הזמן ראינו אותו נגד יום אותה חמה, תשסה, ובין זה המדרש מהזוהר. רק כי לדעת רבי סמלאי, כל המציאות נחשב אחד. אם אני אומר לך שהעולם הוא צריך סדר, אז גם האדם צריך סדר. האדם הוא חלק מן העולם. והמדרש לא דן בדבר הזה. תעזוב לי עולם, עולם, תשאיר עולם בצד. עולם, אדם. האדם צריך סדר. ומה עם העולם? זה נושא אחר. רק כי לדעת רבי סמלאי, כל המציאות נחשב אחד. וכל העולם נחשב כמו חומר אל האדם. ואדם הוא שלמות בצורת כל המציאות. האדם הוא שלמות העולם, והעולם הוא סדר האדם. האדם הוא נשמת העולם, והעולם הוא גוף האדם. צריך לשמור על העולם, וצריך לשמור על האדם. זה מה שאומר רבי סמלאי. ולפיכך התורה היא נגד השמש והאדם. שמש הכוונה עולם, כי השמש היא הכוח המנהיג את העולם. ולדעת המדרש, האדם מציאות נבדה לעצמו, שקול נגד הכל. לא נדון עכשיו בעולם, נדון באדם, זה לא חייב להיות אותו דבר. האדם הוא עולם קטן. נתייחס רק לאדם. רבי סמלאי, העולם הוא שיעור קומה גדול של אדם. בסדר. אפשר לומר ככה, אפשר לומר ככה. ולכך, שסה לא תעשה, רמח עשה הכל נגד האדם. זה אותו דבר בניסוחים שונים. וראוי להבין דברים אלו, שהם דברים גדולים מאוד. מה שהסברתי בפרק הזה, זה דברים עמוקים. אל תזלזל, אל תחשוב. שהבנת. כי אפשר לכתוב יותר. זאת אומרת, אני לא הסברתי לך עד הסוף, אבל אני לא יכול להסביר יותר. למה? כי דברים עמוקים, יש גבול כמה אפשר להסביר. או שאתה מבין או שאתה לא מבין. אני אסביר מה שאני יכול, השאר תבין. ואם שהם יותר עמוקים. הם דברים מאוד עמוקים. ואי אפשר בכתב. גם הקדמת מורה נבוכים.
אל תחשוב שבספר הזה אני אגע באיזה נושא ומצא אותו אטום. אי אפשר, זה דברים עמוקים, זה דברים מופשטים. אי אפשר, מצטער מאוד. אני אומר לך מה שאתה מבין, מה שאני יכול להסביר, והשאר רוץ. כמו שכתוב במורה חגיגה, סתרי תורה, לחכם המבין מדעתו. מוסרים לו ראשי פרקים. אני אומר לך את העיקרון, כל הפרטים, כל העמקה, כל ההמשך, רוץ לבד. אבל הדברים האלו אין ספק בהם, למי שידע להבין דברי אמת ויושר. אבל מה שאמרתי לך פה, זה לא המצאה שלי, סברות שאפשר להתבקר. זה דברים מהחוץ. אם למדת דברים עמוקים, אמונה וסתרי תורה, אתה מבין שזה כך. והתבהרו עוד במקום אחר, אצלי במערל, בנתיב האמונה, בחידושי אגדות על מכות בסוף ששם כתוב, שסר, מה, וכל שורש אחד אמת. כל פעם אני מסביר בצורה אחרת, אבל זה אותו דבר. המערל חוזר על עצמו 1,000 פעמים, כל פעם בצורה אחרת. זה אותו דבר. רק אני מסביר אחרת כדי לעזור לעצמו. וכל שורש אחד אמת, וגזע צדק, יוצא מפרדס החוכמה. אני יודע מה זה הפרדס, מעשה בראשית, מעשה מרכבה. סודות התורה. ועוד יתבהר. בהמשך הספר. כלומר, המקור של דברי המערל זה סתרי תורה. הוא מתאמץ להסביר לנו סתרי תורה בעזרת מאמרי חז"ל וכן הלאה. סתרי תורה מתורגמים לעברית רגילה. גם הרב קוק זה סתרי תורה מתורגמים לעברית רגילה ועוד ספרים שונים, כן. אם המצוות זה השלמת האדם, ואיך הוא מתחבר עם זה שרק חלק המצוות זה לא לכולם, זאת אומרת, יש כהנים, יש זמן מקדש, יש כל כך, זה לא... כי אנשים הם שונים. וכל אחד צריך השלמה אחרת, וכולם יחד עושים את כלל ישראל. גם מצוות, יש מצוות שהזמן גרמה. אם פסח, אם מצה זה השלמת האדם, אז למה לא אוכלים מצה בכל יום? כי יש זמן לזה. ואם לגרש בגט זה מצווה, אז למה לא מגרשים בגט? כי אני לא רוצה להתגרש בכלל. אבל אם אתה רוצה להתגרש, זה לא לגרש בגט. אבל אז חסרה לי השלימות הזאת. זה לא חסרה השלימות. השלימות הזאת היא שלימות אם. אתה לא חייב להתגרש. אבל אם אתה מתגרש, צריך לכתוב גט. כלומר, גם מצוות עשה, זה מה שהסברנו קודם, שהזמן גרמה, לא הזמן גרמה. מצוות שהזמן גרמה, זה לפי נסיבות. השלימות שלך, בנסיבות האלה זה ככה. בנסיבות אחרות, זה אחרת. השלימות של החייל ששוכב מערב, זה לא לזוז. השלימות של החייל שרץ בקרב, זה לזוז. ולא לשכב. והראשון לא לרוץ. כלומר, השלימות של האדם היא תלויה בנסיבות, היא תלויה באדם, איש, אישה, ילד, ילדה, אבא, אימא, ההורים, ילדים, וכן הלאה במלחמה, לא במלחמה. זה משתנה לפי אנשים. יש משותף, יש מיוחד. כל אחד, זה שלמות אחרת. אתה חייב ללמוד תורה הרבה שנים, אתה מספיק 3 ותהיה מהנדס. בסדר. זה טוב, זה טוב. טוב. עד כאן היום.